אני מאמין, אני מאמין. יש לי חלומות והם טובים אליי, יש לי חלומות. תחום בריאות הנפש איננו דבר שיש להחביא או להתבייש בו, אלא נושא שאיתו מתמודדים רבים, ובמיוחד בישראל, בגאווה ובהתמדה. וכשאתה מודע לתחום הזה, יותר קל לקבל אותו, וזה מה שחשוב לנו שיקרה. אנשים שמבינים את החשיבות של התייחסות נורמלית לאנשים שמתמודדים עם כל מיני בעיות נפשיות. אני חושבת שהאנוש עושה הרבה מאוד דברים נהדרים. אני מאוד גאה להיות חלק מהעמותה הזאת. אני מודה לכם באופן אישי. אם את לא לבד אז זה כואב פחות, אגלה לך את הסוף, שלעולם בעצם אין גבולות, בתוכי שומר לך סוף. להרגיש ולו רק פעם אחת, כל עוד הלב לא מת. כואבת, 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 במעגל אינסופי. כואבת, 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 במעגל אינסופי. שלך עושה אותי שמחה, ואם אני אקשיב לך